אני עושה את הווידאו הזה לפי בקשת החבר הטוב שלי לבי בנימין מירושלים. שלום בני. אז ככה לוקחים חצי קילו קמח, חצי קילו קמח רגיל, לא תופח, קמח רגיל. מוסיפים לכאן 300 גרם מים חמים, לא רותחים אבל חמים. אפשר להוסיף מי שאוהב קצת חלב וקצת שמן, טיפה, אבל לא הרבה, לא להגזים את זה. אז אני מוסיף 50 גרם חלב, כף או כפותיים שמן, כפית שטוחה שמרים, כפית שטוחה מלח, כפית שטוחה של סוכר. כפית. למה אנחנו צריכים את הסוכר? סוכר צריך כדי שהשמרים יעבדו. ללא שמרים, ללא סוכר, השמרים לא עובדים. ולשים בצק. בצק שמרים. אז אל תתעצלו חברים למדוד את המים בדיוק, כמו שאמרתי לכם. בערך, לא בערך, בדיוק 300 גרם מים. ו-50 גרם חלב וכפותיים שמן, כי כשעובדים בבצק הדיוק הוא חשוב, לא צריך אחר כך לסבול, פשוט עושים את הבצק בדיוק ואז יוצא הבצק כמו שצריך. בלישה זה בסדר להוסיף טיפה קמח, שלשנו את הבצק במשך כמה דקות טובות, עושים מכדור כזה שאנחנו בשפה פרסית קוראים לזה זבולה. שמים בקערה, צריך לכסות את זה, לשים קצת קמח. למה? כי אנחנו מכסים את זה, כאשר הבצק יתפח אנחנו לא רוצים שזה ידבק לנו בניילון שאנחנו מכסים את הבצק. עושים עם זה, ועוד יותר טוב אם אנחנו נוסיף ונכסה את הקערה עם ניילון נצמד. מכסים ושמים 45-50 רגעים, נשים את זה לנוח ולתפוח. עכשיו בעוד 45 רגעים הבצק נפח מעט, אוקיי, את הבצק אני חתכתי לשני חלקים, אנחנו נעשה שני חצ'פורי, שתי מנות, אוקיי? אז נעשה עוד פעם זוולה, נעשה כדור אחד וכדור שני, ונפתח את הבצק בעזרת מערוך. דרך אגב, זה אוכל גרוזיני, החצ'פורי שאני הולך לעשות, חצ'פורי, הרי יש סוגים מסוגים שונים, כל מיני צורות ומתכונים, אבל העיקר שזה בצק עם גבינה בפנים, שאופים אותו, מתגנים אותו. החצ'פורי שאנחנו עושים היום הוא נקרא חצ'פורי אג'ארי. אג'אריה זה חלק מגיאורגיה או גרוזיה, כמו שפעם אמרו, לא יודע, לא הייתי הרבה זמן בארץ, ואני לא יודע איך הם אומרים עדיין גרוזיה, אומרים גיאורגיה, כנראה אומרים עדיין, ברחוב כנראה עדיין אומרים גרוזיה. לא צריך לעשות אותו דק מדי, כי זה הרי בצק שמרים, אנחנו רוצים שהוא יהיה קצת, שיהיה לו טיפה עובי, עוד מעט, עוד קצת. ככה עושים בערך גודל כזה, לא יודע כמה סנטים זה, בערך 35-40 סנטים. ועכשיו נעשה את המילוי. המילוי הוא גבינה. הגבינה המסורתית, המתכון המסורתי שעושים בגיאורגיה, לוקחים שני סוגי גבינה, אחד מהם נקרא סולגוני והשני אני לא זוכר, ולמה זה לא משנה? כי בארץ לא תמצאו, ככל הנראה לא תמצאו אותו. אני יודע סולגוני, את הגבינת סולגוני
קניתי בבאר שבע בשוק שם, באיזה חנות רוסית. מכרו סולגוני אמיתי מגיאורגיה. אבל אפשר להשתמש בגבינה שקוראים אותו חלומי. הגבינה מקפריסין. אפשר להשתמש בה. אבל אם אין לכם חלומי, זה יהיה נורא יקר גם בארץ. אני לא יודע מה יש לישראלים עם גבינות, אבל הם מחירים מוגזמים לגמרי. טוב, מה שאנחנו נעשה, במקום הגבינות הגרוזיניות אפשר להשתמש, וזה טעים, אפשר להשתמש בפשוט תערובת של גבינה צהובה עם גבינה בולגרית. ועשיתי את ה... כאן במסעדה שאני עובד, עשיתי את זה ל... היו לנו אורחים מגיאורגיה, גיאורגים, ואמרו שזה מאוד טעים, הם אהבו. אז מפזרים את הגבינה באופן שווה על כל שטח הבשר. כאשר פיזרנו את הגבינה בכל שטח הבצק, מגלגלים את הקצוות בערך עד האמצע ככה, ומהצד השני גם, אבל לא עד הסוף, משאירים ככה קצת פתוח, כן? וסוגרים את הקצוות בצורה כזאת. ומניחים את כל הדבר הזה על מגש אפייה. אנחנו הולכים לאפות את זה. זה בטמפרטורה של 200 מעלות צלסיום במשך 20-25 רגעים. כלל גדול, כל דבר שאנחנו אופים בתנור אפייה, יש למורחו בבסת תרופה, או לחלופין אפשר להשתמש בשמנת מתוקה, אבל אני מעדיף ביצה. ביצה נותן לכם צבע יותר חזק, ואם אתם רוצים פחות צבע, למשל אתם אופים ברד, אם אתם אופים איזה סוג של לחם, אפשר לשים חלב אפילו, או שמנת מתוקה יותר טוב, זה יצא חלבי כמובן. אבל ביצה גם טוב, כי מי ששומר כשרות וזה, שזה פרווה. במקרה הזה זה לא חשוב, כי ממילא זה חלבי עם גבינה. ואני שם, משתמש בקוראים אותו במברשת, ומורח בסרט אלופה. כעת אני אכניס את זה לתנור אפייה ל-25-30 רגעים בטמפרטורה של 200 מעלות. חברים יקרים, שימו לב, זה יצא מהתנור. עכשיו אני מוסיף בשק, כן? אני בודק, אני שם את הבשה בספל, בודק שהיא בסדר. אוקיי, ועכשיו אני מחזיר את זה לתנור ל-4-5 דקות. חברים יקרים, זהו, זה כמעט מוכן. עושים את זה מהתנור. הדבר הקטן האחרון זה שמים חתיכת חמאה. ככה זה המתכון. הצ'ופצ'יק של האישיות של החצ'פורי. סגנון אג'רי. בתיאבון, ונתראה בסרט הבא. שלום חברים.